fucked up. ברוכים הבאים לפינתנו, הרשת הבריונית. מפיקה אותנו שחר שבתאי המהממת, הטכנאית היפה שלנו אלמוג בר, וכאן איתכם באולפן ג'וני וג'ורדן. התכנסנו כאן היום לדבר על נושא חשוב מאוד, שכבר עלה לא פעם לסדר היום ולצערנו לא ממקרים חיוביים, בריונות ברשת. תופעת הבריונות ברשת גדלה וגודלת במהלך השנים, עם עלייתם של עוד רשתות חברתיות שנותנות מקום להתבטא. בריונות יכולה לעבור לידי ביטוי במספר פנים, השמצה, התחזות, חרם, פגיעה בפרטיות, טוקבקים פוגעניים, הפצת תמונות ובעיקר שימוש לרעה בבמה הרחבה שמאפשרת הרשת, שבאמצעותה יכולים להגיע למספר בלתי נתפס של אנשים. אמנם פתרון סופי עדיין אין לתופעה הזאת, אך הגענו היום לתת לכם כמה טיפים כיצד ניתן לשפר או להימנע מהתופעה, או לפחות כיצד להיות מעורבים. את המידע שלקחנו ממכון תמיר לפסיכותרפיה ומאיגון את האינטרנט הישראלי. אז הטיפ הראשון שלנו הוא להיות מעורבים ולדעת לזהות סימנים לכך שבן או בת הנוער סובלים מבריונות ברשת. דבר ראשון, חשוב לגלות ערנות לשינויים בהתנהגות הילד ולסימני סכנה או מצוקה. יש לשים לב לשינויים התנהגותיים בהרגלים של הילד, לסדר היום שלו, לדפוסי התקשורת האישית והחברתית שלו, לשים לב האם באים לשחק איתו אותם החברים המוכרים או שבכלל לא מגיעים אליו חברים. עוד סימן, הינו גלישה מרובה ברשת או הימנעות מגלישה, המידע על כך שבן הנוער חושש להתעמת שוב. סימן נוסף, יכול להיות שבן הנוער מקבל שיחות טלפון לא מזהות ואינו מוכן לספר על כך. ניתן לשים לב גם למצבי רוח קיצוניים, לכך שהנער או הנערה לא רוצים ללכת לבית הספר, או כל התנהגות חריגה אחרת, המידע על כך שמשהו מסיר את הילד. בן אמא הזו, בואו לא נתעלם מהסימנים, תפתחו את העיניים ואל תוותרו. קבלו את ארקדי דוכין. שרתם את השיר חדר משלי לקמפיין המטה הלאומי 105 להגנה ילדים ברשת. חזרנו אליכם עם הטיפ הבא. הטיפ שלנו, השני שלנו אליכם, הוא כשיוזמים שיחה עם בני ובנות הנוער לגבי הפגיעה מבריונים ברשת, הקפידו לא לזלזל בעוצמת הבעיות או להעמיד בערך הכאב שהן גורמות. אנחנו צריכים לזכור שהנוער הוא עדיין נוער, ולא בוגר בשביל לפענח את הסיטואציות בפרופורציות הנכונות. למשל, ילד שהוציא אותו מקבוצת הוואטסאפ, מבחינתו חרב עליו עולמו. בזמן שלאדם בוגר יש את הכלים להבין שזה לא סוף העולם. או למשל, שנער או נערה כתבו הודעה בקבוצת הוואטסאפ המשותפת לכיתה, וכולם התעלמו מההודעה שלהם. הם השליחו את זה על עצמם ועל זה שהם לא בסדר. לעומת האדם הבוגר שלא יפענח את זה בצורה כזו. למשל, בסיפור שלי שלא קיבלתי בריונות מהרשת, כי זה היה פחות פופולרי בזמני, אבל אני לגמרי יכול להזדהות עם זלזול בעוצמת הכאב של ילד. אני זוכר שבתור ילד הייתי חוזר הביתה מבית הספר. אמא שואלת אותי איך עבר על היום, הייתי משקר והייתי אומר שהיה לי טוב, אבל בפנים הכל היה לא בסדר, כי ככה זה שאתה מפחד לשתף על מה שעבר עליך. למה פחדת? פחדתי מהיחס של האנשים לעניין, ויקחו את הסיפורים כמוזל לצחוק עליי, ויחשבו עליי דברים שליליים, ולהגיד את האמת, לא שמחתי כל כך על אנשים. ובכל זאת, פעם כן שיתפת מישהו בכאב שלך, מכר, חבר, מישהו מהמשפחה, והוא כן זלזל בך? יצא לי לשתף חברים, ורוב אלו שהקשיבו לסיפורים שלי הצליחו להזדהות עם מה שעברתי בבית הספר, עם כל אלה שהציקו לי וירדו עליי, וראו בי כשק החבטות שלהם, ועברו דברים דומים, וברגע שיש לך משנה משותף, אז זה עוזר, ואז אתה מבין שאתה לא לבד. אז מי כן עזר לך או תמך בך? יש לי חבר מאוד טוב שפחות או יותר עבר את אותם הדברים ואולי גרועים יותר או פחות ותמיד משתפים אחד את השני בבעיות ומצליחים לעזור עד היום. בשביל זה יש חברים. הדרך הכי טובה היא לשתף ולא להישאר עם זה לבד. נכון, אני לגמרי מסכימה איתך. אז הנה מישהי שהשיימינג, הבריונות הזאת מהרשת, הפכה אותה מהילדה הטובה והמתוקה לילדה רעה. אז חזרנו לכם עם העיקרון השלישי והאחרון, שבעינינו הוא הטיפ החשוב והמשמעותי ביותר. תסבירו לילדים את המשמעות של בריונות ברשת ולמה זה יכול לגרום. תסבירו להם איך להשתמש ברשתות החברתיות לקידום דברים טובים, כמו עזרה לזולת, קבלת האחר, עצירת חרם, פעילויות חברתיות ועוד. אנחנו כמבוגרים צריכים להסביר לילדים שלמילים יש כוח ומשמעות, ויש להשתמש בהם בצורה הנכונה ולא למטרות פגיעה. אלימות פיזית היא אמנם דבר שבאמת יכול להשאיר צלקת על פני השטח, אבל אלימות מילולית אין פחות חשיבות והצלקת שנשארת היא נפשית והיא גדולה. ולמי שכן נפגע, אל לוותר. ניתן לפנות לפלטפורמות החברתיות, למשל בפייסבוק או באינסטגרם. ניתן לדווח על תכנים פוגעניים. ככל שיהיו יותר מדווחים על אותה תופעה, כך יטופל הנושא מהר יותר.
ביוטיוב גם ניתן לפנות על תכנים לא ראויים או פוגעניים. בוואטסאפ לצערנו עדיין לא קיימת אופציה כזו. אך ניתן לחסום את הבן אדם אשר מטריד אותך. וכמובן ניתן לפנות למוקד שהמטרות שלו כל כך קדושות, מוקד 105, אשר הוקם למטרות אלו במיוחד. ואל תשכחו שכמוכם אין עוד אפילו אחד ושאתם מיוחדים כפי שאתם. אז תודה רבה לאלמוג בר המדהימה, לשחר שבתאי המפיקה שלנו, תודה רבה לג'וני. ותודה רבה לג'ורדן המדהימה. נמשיך עם השיר המדהים הזה, ביוטיפול של קריסטינה אגילרה, שמזכיר לנו עד כמה זה חשוב. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.